הרבה דליה מרקס. למנצח מזמור לדוד, תהילים י"ג הוא מזמור קצרצר, קומפקטי, אבל הוא רב עוצמה. יש בו תיאור של מהלך רגשי קיצוני ודרמטי. ובכך הוא אופייני למזמורי תהילים רבים. הוא מתחיל בתלונה קשה, באמירה של ייאוש, בביטוי של היעזבות ותסכול, עד אנה אדוני תשכחני נצח. האם יש ביטוי חריף יותר, קשה יותר, לתחושת יתמות, לתחושת היעזבות, תחושת הסתר פנים, עד אנה אדוני תשכחני נצח, עד אנה תסתיר את פניך ממני. לאחר האמירה הראשונה הזאת שהמשורר פורק את מררתו ותסכוליו העמוקים ביותר, הוא מצליח לומר טענות יותר ממוקדות על העצב שבליבו, ואולי גם אפילו על החלטות שעליו לקחת. עד אנה אשית עצות בנפשי יגון בלבבי יומם, ואולי גם איך להתמודד עם אנשים העוינים לו, ואנחנו יודעים שדוד היה צריך להתמודד עם אנשים שעיינו אותו מאוד. עד אנה ירום אויבי עליי. מי שנתפנה המשורר לברר את הדברים המעיקים עליו, הוא גם יכול לעבור ולומר מה הם בדיוק הצרכים שלו, מה הוא מצפה מהקדוש ברוך הוא. הביטה ענני אדוני אלוהי. כלומר, משהמועקה הקשה, אחרי שהיא בוטעה, אחרי שהיא מוללה, פינתה מקום לחשיבה אופרטיבית יותר, המשורר יכול לבוא ולשאול מה הם הבעיות שלו, מה הם הצרכים המדויקים שלו, מה חסר לו, מה יעשה אותו שמח יותר. ומהמקום הרגוע הזה יותר, שלאחר הסערה הגדולה, באה איזושהי יכולת להכרת הטוב, וגם לראיית חסד האל, אפילו מבעד לתחושה של הקשיים, ואולי תחושת ההיעזבות שבראש המזמור. ואני וחסדך ותחתי, יגל ליבי בישועתך, אשיר על אדוני כי גמל עליי. כלומר, המהלך הזה, מהתחת התסכול, ועד הכרת הטוב למרות הקשיים, אופיינית מאוד למזמורי תהילים, אבל לא רק למזמורי תהילים, אלא לכל אדם המסתובב בעולם בתחושת מועקה, מועקה כזאת שיכולה להחשיך את כל הרגשות שלנו, להפעיל גם על היכולת לראות את היפה והמואר, ואת מה שיש בו תקווה גם בעולמנו. והמזמור הזה אולי גם בא ללמד אותנו שאם אדם יכול לבטא את המצוקה שלו, למלל אותה, לשטוח אותה, בפני מאזין אמפתי, הרי שלאט לאט יהיה אפשר להפריד בין הקשיים, למיין אותם, לתת להם מבנה, למשמע אותם, ואז גם להתמודד איתם. תהילים י"ג, המזמור הקצרצר, המזעזע הזה, מלמד על המהלך הנפשי שחל באמצעות תפילה. אבל אולי הוא מלמד יותר מכך. אולי הוא מלמד כיצד השתמשו יהודים בספר התהילים לאורך הדורות. באמצעות קריאה מלאת כוונה של מזמורי התהילים בכלל, ומזמור י"ג בפרט, אפשר לעבור תהליך מזקק, ממש בדומה לתהליך המזקק שעובר המשורר שלנו מתלונה להבנה, לבקשה, להודיה. ואכן הפרשנים הקדומים שלנו כרשי ורדק ישבו את התהליך המובע במזמור שלנו למצבו של עם ישראל הקמה לגאולה. מאות רבות של שנים לפני המצאת הביבליותרפיה, כלומר תרפיה, שיטת ריפוי באמצעות קריאה של טקסטים, נהגו יהודים הלכה למעשה בשיטת הביבליותרפיה באמצעות כתבי הקודש ובמיוחד באמצעות ספר התהילים.